שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראלי בעוד סרטון יומי, אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוץ, ואשמח מאוד אם תעגבו אחרינו בצייצן. היום אני רוצה לדבר איתכם על פגישה מאוד מאוד מעניינת שהייתה בשבוע שעבר בארצות הברית בין אילן מאסק ונשיא הודו נרד... נרנדרה מודי. ארנד עמודי? כן, ארנד עמודי. Uh, הוא אדם מאוד מרשים, ידיד גדול של ישראל כמובן, וזה כמובן באילן מאסקי עכשיו בפגישות דיפלומטיות uh, ענפות בשבועיים, שלושה האחרונים, הוא דיבר עם ראש הממשלה נתניהו על uh, בינה מלאכותית, הוא נפגש עם ראשת ממשלת איטליה, עם, עם נשיא צרפת, מקרון וכל השאר, וגם uh, דיבורים על ספרד. אז כמובן שטסלה... האמונה שלה זה להתרחב ולייצר מכוניות חשמליות, אנרגיה סולארית ואפילו ספייס אקס ב, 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 לאיפה שצריך. והוא אומר, ואני מצטט, אילן מאסק אומר, בהודו גלומה, הבטח... בהודו גלומה הבטחה גדולה יותר מכל מדינה אחרת בעולם. עכשיו, תכף נש... נבין למה. עכשיו, ראש, ראש ממשלת הודו, שהוא ביקר בארצות הברית דיבר ב... בסנאט ובקונגרס, נאום עצום, התקבל בקבלת פנים. מפוארת בארצות הברית, הוא באמת אדם, הראש ממשלה שבאמת דואג לצרכים של הוד. עכשיו אפשר להגיד עליו הרבה דברים, אבל זה לא העניין. אז, והוא מאוד מעוניין שטסלה תגיע טסלה וספייסקס יגיעו להודו, ואילן מאסק אומר שהוא רק מחכה לעיתוי הנכון. עכשיו, מה, למה אילן מאסק עושה את זה? לא רק עם הודו, גם עם טלפ. אילן מאסק מחפש מקום או שניים חדשים להתפתח. עכשיו, בואו נגיד לכם למה הודו, נתמקד בהודו. זה, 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 כמובן, זו מדינה המוכלסת ביותר בעולם, מיליארד וחצי תושבים אם לא יותר, uh, אבל התשתיות בהודו לרכבים חשמליים זה לא בדיוק, uh, הכבישים שם, <laughs> זה לא בדיוק uh, מתאים, לה, לה, אולי לא כל כך מתאים לפילוסופיה לה, לה, של... לה, של לה, טסלה, וגם החברה הסוציו-אקונומית שם אולי לא מתאים לרכבים יוקרתיים, מודל 3, מודל Y וכל זה, אבל מה כן, למה כן זה יכול להיות? כמו שאתם יודעים, טסלה מקימה מפעל במקסיקו, אוקיי? והיא מתעתדת להקים שם, לייצר שם את המכוניות החשמליות הזולות יותר, המודל 2 נקרא לזה, whatever, כמו שהיא אולי תעשה גם בסין. עכשיו, עוד או שני דברים, זה באמת מקום של לייצר רכב. Uh, uh, הרכב הזול של טסלה, רכב המסה ההמונית, הייצור ההמוני של רכבי טסלה uh, באזור הזה לכל דרום מזרח אסיה והשוק בהודו הוא פשוט עצום. תארו לכם רכב בהודו שיכול להיות um, במחירים זולים, בייצור uh, זול, כוח, כוח עבודה זול ומיומן ההודים הם גאונים, אוקיי? כל ההודים העוד, שגרים בארה״ב זוכים בכל הפרסים שיש, בכל דבר. הם פשוט, זה עם מיוחד במינו. אז, אז זה באמת יכול להיות, יכולה להיות הזדמנות טובה לטסלה וזה, וגם, וגם בואו לא נשכח את כל הנושא של סין. אוקיי? הרי לא סתם אה, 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 ראש ממשלת אור מבקר בארצות הברית. בימי ארצות הברית לסין יש מלחמה קרה שיכולה להתפתח למלחמה, למלחמה חמה יותר, נקווה שלא, בכל, אה, במה שנקרא בים סין הדרומי, בטיוואן ובכל בכל ה, בכל האזור שם. זה פשוט מלחמת עולמות כלכלית, ונקווה שלא תתפתח למשהו אחר. עכשיו, אף אחד לא מבטיח שטסלה לא, לא תולאם על ידי אה, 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 סין. זה יכול לקרות, who knows. אז אני חושב שבאמת זה נכון, כמו שהוא אמר, בעוד גלומה הבטחה גדולה יותר מכל מדינה אחרת בעולם, כדי לאזן את הסיכונים שיש לטסטה, ומי לסתם לכל חברות אמריקאיות אחרות, אפל, פולקסווגן, GM, כולם נמצאים שם, זה, לא, זה לא חדש. עכשיו כמובן, זה לא שסין יכולה להגיד, טוב, אנחנו נעשה את זה וזה טוב לנו, זה לא, זה לא בדיוק עובד ככה, אבל אני חושב שהביזור של... מפעלי טסלה באזור הזה של העולם, שזה מיליארדים של אנשים, רוב העולם גר באזור הזה, זה דבר וצעד נכון. גם כוח עבודה מיומן וגם כוח עבודה זול, שיכול פשוט להוריד את העלויות ולהנגיש רכבים חשמליים לתושבי הודו ולכל מזרח אסיה, תאילנד, אוסטרליה וכל מיני. עכשיו, מילה אחת על אירופה. אף אחד לא מציע לאילן מצלה להקים מפעל בצרפת, זה אחת הבירוקרטיות הכי גדולות שיש. אני לא בטוח שהוא כל כך שמח להקים את זה בגרמניה גם, כי זוכרים את הבירוקרטיה שם. אבל ספרד זה מאוד מעניין. ספרד זה מאוד מאוד מעניין, ויכול להיות שהוא יקים את המפעל של הרכבים הזולים יותר. עכשיו אנחנו מדברים על ש... ש... למעשה שלוש יבשות. צפון אמריקה שזה מקסיקו, כמובן שם היו רכבים הזולים. הודו. כנראה, דרום מזרח אסיה, וכמובן אירופה, ספרד יכול להיות מקום טוב כדי לתת את זה, את הרכבים הזולים האלה לשוק האירופי, וזה אה, מגניב. אז זה מרתק, זה נושא מרתק, מרתק, מרתק. אה, נמשיך לעקוב. תודה שצפיתם, ונפגש בסרטון הבא.